פטריות ברגליים. אז אנחנו רוצים לתת הצעה לפטריות ברגליים, הצעה טבעית. מה יש לטבע להציע לנו כדי לפתור פטרת ברגליים, ריח מסריח ברגליים, ריח לא נעים? אתם לא תאמינו. פלפל. לוקחים פלפל ירוק, וגם בה פשוט מאוד אדומה, היא תאשר לכם צבע ויחתים לכם את הבגדים וצריך לנקות את דרך הקחימיים, אז לא כדאי. פלפל ירוק, פלפל ירוק או צהוב, מעבירים אותו במקום ולא צריך לנקות אחרי זה. איך הגעתי למצב שאני לוקח פלפל ומנסה אולי לשים אותו על הרגליים? כולם יודעים שלפלפל, ואני אראה לכם, הוא שכבה מאוד מאוד דקה. שכבה מאוד מאוד דקה, ואין לו קליפה שאפשר לקלף אותה. ולכן אמרתי, אני לא יכול לקלף עכשיו את הקליפה של הפלפל עם הציפורניים או עם סכין. אפילו עם סכין אנחנו לא יכולים לקלף. וכיוון שלא ניתן לקלף את הפלפל, אז גם לא ניתן להחזיר את הקליפה שתהיה דשן. כי כמו שאמרנו בעבר, הקליפה היא הדשן של השורש שלה. לכן בפלפל, כיוון שהפרי והקליפה הם כאחד, אז הדשן למעשה הוא הפלפל בעצמו. ולכן בפלפל המיץ הוא הפרי הנאכל, והוא נספג לגוף במריחה על האור. והאמת שהפרי הזה עושה עבודה מרשימה ומוצלחת למדי בתחום של האור. אז אמרתי, מה הפרי הזה? איך אמורים לאכול אותו? ואז הגעתי למסקנה שאומרת, אולי במקום ללעוס אותו, אני אנסה למרוח אותו על האור. ואז הוא יספג באור וייכנס לנו למערכת הגוף. כדי להבין שאני לא משחית את הפרי כשאני מורח אותו על האור, צריך להבין מה זה אכילה. המילה אכיל זה עד לבפנים, נהיה אכיל חלק מהגוף. אז כשאנחנו מנסים להתבונן מהם הדרכים שאנחנו יכולים לקבל משהו מבחוץ שנהיה אכיל חלק מהגוף, שזה האופן של אכילה, אנחנו רואים שיש למעשה כמה אופנים של אכילה. אחד דרך הפה בלעיסה ובליעה. אז יש לנו דרך הפה, יש לנו דרך האף כשנושמים ריח טוב, ריח טבעי כמו ריח של אפרסק. לזה ספציפית אין ממש ריח, אבל יש כאלו שיש להם ריח טוב. ובסיכה, כשאנחנו מורחים משהו על האור, אנחנו רואים שבהתחלה האור הטוב ולאחר מכן הוא מתייבש ונספג באור. אתה רואה שהאור יבש, שעושים לו את הפעולה הזאת, הוא מתחיל להתרכך ממש, זה משפיע ונספג בתוך האור. עוד מעט אני אראה לכם את זה. לכן כשאנחנו לוקחים את הפלפל ובמקום ללעוס אותו בפה, אנחנו מספיגים אותו באור, בפנים, בכפות רגליים, בכל מקום שצריך, זה לא נקרא שהשחטנו אותו, אלא זה האופן האכילה שלו, ולפי המבנה שלו, אנחנו רואים שזה אופן האכילה שלו, אי אפשר לקלף לו את הקליפה. אוקיי, עכשיו בואו ניגש למעשה ונראה בפועל אם יש לנו פה פלפל. אז מה שאנחנו עושים, לוקחים חתיכה מהפלפל ובמקום ללכת לחפש מקור של מים ואחר כך לבדוק אולי לנקות את הרגל עם מים ואז זה מלכלך את כל האמבטיה ומזהם אותה, מישהו אחר ידרוך שם, גם לא יהיה פטרת, אלא אם כן יחטו את המקום, וזה סיפור, ממש סיפור מההפטרה. אז אנחנו מציעים במקום זה, תראו כמה חסכוני הטבע. אתה לוקח חתיכה של פלפל ופשוט מאוד מעשה את המקום בעדינות. הנה אתם יכולים לראות שכאן יש אור יבש באגודל, ואני פשוט מאוד מעשה אותו וזה נספג. אתם רואים? עכשיו כבר פחות נראה אור יבש.
איך אנחנו יודעים שזה עובד לפטריות ולריח הלא נעים ברגליים? כי פשוט מאוד הריח הזה עובר. ברגע שאנחנו עוברים ממש על כל המקומות, על כל הזוויות, הריח עובר, וככה אנחנו יודעים ש... נעשה את זה עם יד ימין. וככה אנחנו יודעים בעצם שזה עובד. כעבור כמה ימים של עיסויים כאלו שמעשים כל יום, רואים תוצאות, ולפי חומרת המצב, ככל שזה פחות גרוע זה יבריא מהר יותר. החלמה לגמרי.